ילד הקשת בענן, כתבה ריקי זקן. היו היה ילד קטן, לקח הילד תרמיל וסיפר לכולם שהוא נוסע. שאלו אותו לאן, ענה הילד לקשת בענן. צחקו כולם, אמרו לילד, מה תעשה כאשר תגיע לקשת? הציעו לילד, קח לך רשת. אך הילד אמר, לא לצוד אני נוסע, ורשת לי לא תסייע. אגיע לקשת, אגע בצבעים, אחזור לספר לכם מה הם עושים. הלך לו ילד קטן, צעד אל הקשת בענן. הנה הוא הגיע, הוא כאן. והצבעים מחייכים, מזמינים. הצבעים קוראים לילד שיתקרב, כל צבע אוהב. כל צבע מרשה להתקרב. חברים צבעי הקשת בעולמנו השלם, שלמים יחד בתוך קשת אחת. מחייכים, מזמינים, הילד נוגע והצבעים נוצצים, הצבעים נרגשים. חזר הילד וסיפר לחברים שצבעי הקשת עושים קסמים. והילד חזר ולכולם סיפר שיש לו תמיד קשת בחצר. וכולם מוזמנים לבקר. לגעת בצבעים ולספר אחר כך מה הם עושים.